אני אמרתי שאני הולך לענות לכם כל יום סרטון, אבל הייתי חולה. אז בקיצור לא הייתי... לא. אז בקיצור, לא צילמתי לכם סרטון הרבה זמן. אמא שלי אמרה לי שאני קצת מצונן, אז אני עדיין נראה לי לא מרגיש טוב, כי היא אמרה לי שאני מצונן בגלל הקול שלי. אז בקיצור, יש סיכוי שנפל לי. טלפון. מזל שיש מגן משך. תנו לי ללמוד עברית. תתעלמו. מסך ולא משך. כן. בקיצור, חבר'ה, אל תגידו משך. או שאני לא אלמד אתכם את הדברים האלה. אני לא יודע איך ללמד אתכם. עושים משהו ככה. עף לי הכדור. עושים ככה וככה. תגידו לי אם זה נקרא דאבל בזה, נוסע ככה. הוא יחליף יד כל זה. זה נקרא דאבל שזה לא. אני אנסה לעשות את זה עם היד הזאת בוודאי. בקיצור, אני לא יודע, אז מה נשמע? אני מקווה שהכל בסדר, יופי פופי. אז ביי.